אנחנו נמצאים פה בפרובנס, בבית של אודליה ופסקל, בחופש שלנו. אהלן אודליקה, מה העניינים? שנראה את זה בעוד 30 שנה, איך נוכל תלך. נגיד, יחידות צעירות. צעירות יפות וטיפשות. כפרה, את תמיד תהיה יפה. בוא נראה את שנדה. שנדה בת שנה. שנדלה. שנדי רוז. מוציאה את עצמה. שלום! היידי. תראי את זה, בטח היא גדלה ונשואה עם ילדים. בעזרת השם. פסקל, מה העניינים? בסדר. מה שלום אסתר? אסתרי. אסתריקה? בואי תראי לי, תגידי שלום למצלמה. שלום. מה שלומך? מה שלומך? אני בסדר, מה שלומך את? בסדר. יופי. את נהנית פה? את עושה כיף? יופי. בואי נשאל את שנדי. שנדי, מה שלומך? את נהנית? תגידי לה, על הכיף כיפק. יפה שלי. על הכיף כיפק. על הכיף כיפק תגידי לה. לא, לשבת ממש. יוחנן, מה שלומך? בסדר. הכל בסדר? אתה נהנה פה? כן. כן? זה כיף לך? לא בכן ולא, שידבר בעברית. תגיד לי. מה עשית היום? אני עשיתי את הכל כיף ועכשיו אני בבריכה. רגע, אבל יש לי עוד שאלה. תגידי, ספר לי מה אכלת. אכלתי סנדוויץ' עם צ'יפס ושניצל. וואו. אני רוצה שעוד מעט תראה לי איך אתה עושה עמידת ידיים במים, אוקיי? יופי. עמליה? מה שלומך מתוקה? הכל בסדר. את נהנית פה? כן. כן, כיף לך להיות פה? עם מי את הכי אוהבת להיות? עם אסתר ועם שנדי. באמת? ועם אודליקה? איפה את הכי אוהבת להיות? רגע, תגידי, מה אודליקה אמרה תעשה לך היום? עם העובד שלנו. היא תקרא אותה. כן. שקט, בלי לצעוק. אהלן חבר'ה. רגע אריאל, מה העניינים? חנן, מה שלומך? בסדר. מה אתם עושים? אנחנו מתכוונים לעשות תחרות. באמת? בתוך המים? כן. וואו, אריאל, איזה עמידת ידיים. אם אפשר גם... כן, קדימה. שימו לב. רגע, שימו לב. אם אפשר גם... כן. תודה. אריאלי. וואו. רוצים לראות את התחרות של אמא של אריאל? לא, אני רוצה לשאול אתכם רגע שאלה. חנן, מה אתה הכי אוהב לעשות פה? מה? מה אתה הכי אוהב לעשות פה? לטחון המבורגר. יפה. ולשחק בבריכה. אריאל! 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 אריאל, חכה, אני באה אליך. אריאל, מה אתה הכי אוהב לעשות פה? תוריד את המשקפת שיראו כמה אתה יפה. נו? תסתכל עליי. מה אתה הכי אוהב לעשות פה, יפה שלי? בריכה וכדורגל. בריכה וכדורגל? פינג פונג לא? כן. יופי. זה הבית שלנו, שאנחנו נמצאים בו. בית מקסים. רגע, אמא אפשר... שאנחנו ממש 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 נהנים בו. אנחנו משתדלים לרבוץ כאן כמה שיותר. שלא נגיד שסתם שילמנו כל כך הרבה כסף לשבוע אחד ולא עשינו כלום. בכל זאת זה חלק פולנים, חלק מרוקאים כאן. maintenant parle en français. אמא. סאדי. אודליקה? דלה, תעשי לנו איזה פוזה, נראה כמה את יפה. בטח. כל מה שעכשיו אנחנו מצלמים זה לבר מצווה. טוב, רגע, חכה.